היום אני רוצה להראות לכם הפתעה קטנה שאני כל כך שמחתי שהיא קרתה. סוף סוף חזרתי לארנה 7, וכן, עכשיו כשאני ארנה 7 החלטתי להכין דק שלדעתי הוא ממש טוב לארנה 7. בדק יש וויזארד, ארצ'ר, יש מוסקטיר, יש פה זאפ, יש פה מגה מיניון, יש פה סקלטון ארמי, ויש פה ולקרי, ויש פה מיניון הורד. לדעתי הדק ממש טוב. שלא תחשבו שזה פעם ראשונה שאני בארנה 7, כי ממש לא. זה כבר איזה הפעם החמישית שאני הייתי בארנה 7, אבל אני פשוט כל הזמן ירדתי ועליתי. אז עכשיו חזרתי שוב לארנה 7. כפי שאתם רואים, יש לי פה גם את הדארק פרינס, יש לי פה את הרויאל ג'יינט, אשפר אותו לרמה 7. יש לי פה גם אלייט ברבריאז ומגה מיניון, יש לי בקיצור אותו, יש לי פורי מוסקטיר, יש לי מגה מיניון, יש לי רויאל ג'יינט, יש לי רויאל ג'יינט, יש לי אלייט ברבריאז ויש לי דארק פרינס, וחסר לי, כל מה שחסר לי זה גארדס, אלקטרו וויזארד ופרינסס. למה אתה אומר את זה לפתע פרינסס? ככה אומרים את זה. כן, מה זאת? וחסר לי רק 3 בשביל להשלים את כל ארנה 7. יש לי את כל ארנה 6 חוץ מהברברי. נו, איך קוראים לזה? שכחתי כבר איך קוראים לזה. הנה, סימן שאלה. משהו גנג, שכחתי. סימן שאלה קוראים לזה. לא קוראים לזה סימן שאלה. יש לי את כל זה חוץ מדלוג. הדבר הזה ששכחתי איך קוראים לו, ומיינר. טוב, היום אני רוצה לעשות כמה תקיפות עם הדק הזה. דק לדעתי ממש טוב. וכן, בואו נתחיל. רגע, באוזן. כן, בואו נעשה את הקרב ראשון. אנחנו נגד אקס פרו מהקלן ריצ'רד וגינגס. נתחיל פה עם סקלטונס. אוי, נו, הוא צוחק עליי. גאד. אלייט ברברי רמה 1 אנשים. כזה עצוב. אלייט ברברי שלי כבר רמה 7, אבל אני פשוט לא משתמש בהם. יש לו אחד. עזבי. אלייט ברברי בכלל. אנחנו מורידים לו די הרבה לבניין. וואו, לא ציפיתי לו כל כך הרבה דמג'. ככה. האם המגה מיניון הגיע למכה? האם הוא לא? והוא לא מגיע למכה. בפה, נשים את זה מהר. עכשיו, סקלטון ארמי, אני מקווה אוקיי, הוא יצא מהמשחק. זה די ניצחון טכני שלנו, כי הוא יצא מהמשחק. נראה לי שהוא יצא מהמשחק רק בגלל שחסמנו לקחת את הפרינס, ושאין לו אליקסר. מה שאני תמיד עושה, אני שם פרינס, ואז חסמים לי עם סקלטון ארמי, ואז עושה לי התקפה, אני מתחיל להתעצבן ופשוט יוצא מהמשחק. תראו לי, זה למה הוא יצא מהמשחק. אז כן, זה ניצחון טכני שלנו, ובסדר, הוא חזר למשחק. הוגלו את זה מהר. הוגיע על 2 מכות. לא, הוא לא הוריד בניין. עם ולקרי. אני קודם מתקוף על הבניין הזה, ואז מתקוף על הקינג טאוור, כי לא יודע, אני מעדיף לעשות את זה קל, בטוח ולא מסובך, ולא להפסיד, כי טעות אחת עם הדק הזה יכולה להרוס לך את כל המשחק. זה למה אני משחק מרוכז מאוד ועדין. אני עכשיו עשיתי טעות ושמתי מוסקטיר במקום ולקרי, שזה לא היה כזה טעות, כי שם לי עכשיו את זה. צריך לשחק עדין ולא לחטוף יותר מדי דמג'. הנה, עוד פעם עשיתי טעות ושמתי את הזאפ. ועם הדק הזה צריך להיות מאוד עדינים ולא לעשות טעויות בכלל, כי אם אתה עושה טעות יש סיכוי שאתה תפסיד את המשחק הזה. עוד פעם יצא מהמשחק, בסדר.
בואו ננסה לשלש אותו. בסדר, אנחנו לא נצליח לשלש אותו, אבל ניצחנו את המשחק, בסדר. כפי שאתם רואים, זה דק ממש הגנתי, התקפתי, וכן, דק ממש טוב לארנה 7 וכל אלה. היום אני מנסה להגיע ל-2100 גביעים. אנחנו נגד סאט 9993, בסדר. בדק הזה, שימו לב, עוד פעם אני מזכיר, צריך לשחק ממש עדין ובטוח. הוא התחיל פה עם השם סקליטון והווילסון, עושים פה מסקפיר עם הוולקרים, ארצר, סקליטון ארני, בסדר, חסמנו לו, עושה פה ככה, בסדר, שם לנו את זה, נשים את זה ככה. גם הדק הזה עושה סייקל מאוד מהיר, שזה טוב. והוא גם די זול. טובה. חצי כבר מבינה, יודעת מה זה זאפ, מה זאפ. מבינה, ילדה. אוקיי. די. שים לו את המגה מיניון. שם תריץ. גייס, תקפי כבר. טוב, זה קצת מצחיק, הוא עדיין לא נגע לי בבניינים. וזה קצת מצחיק. כפי שאתם רואים, הדק הזה מאוד הגנתי. אם הוא עדיין לא נגע לי בבניין בכלל. אז כן. זה לא טוב. מה לא טוב? הוא נגע לי לך בבניין. הוא לא נגע לי בבניין. אני נגעתי לו. בסדר. כבר כפול 2 אליקסר והוא עדיין לא נגע לי בבניינים. אוקיי. שים את הוולקרי. שנייה. ברוך השם, הוא פגע לי בבניין. פעם ראשונה במשחק, גם יש את זה. פעם ראשונה במשחק הוא נגע לי בבניין. פעם ראשונה במשחק. זהו. זה ככה וזה ככה. זה ככה, וולפלייד. הלך על הבניין, נכון? לי? לא. הלך על הבניין, לא? לי? כן. איך לי? כן, יש לי חלדים. פה, ככה. עכשיו חייבים ממש לשחק נקי ובלי טעויות בכלל. טעות אחת ואנחנו יכולים לשחק עם להפסיד את המשחק. אני מנסה כל הזמן לזרוק להם פיירבולים, זה לא ממש עובד לו, זאפ זאפ, כזה. ניצחנו, מצוין. ראיתם עד כמה הדק הזה טוב. אני ממש אוהב את הדק הזה, אני הרבה משתמש בו. כן, זה דק ממש טוב. כל מי שרוצה, אני אכתוב בדסקריפשן את הדק. מה אבא? אוקיי, זה דק ממש טוב. נעשה פה עוד 2 משחקים ונגמור את הסרטון. וכן, יאללה, בואו נעשה פה עוד משחק. אנחנו נגד אשטג דוידה מהקלן וילסנטה קלוב. אוקיי. נתחיל עם זה. נתחיל פה את הארצר. בסדר, חסמנו לו את זה. כפי שאתם רואים, הדק הזה ממש הגנתי. הדק הזה ממש הגנתי.
אני ממש אוהבת את הדק הזה, הוא ממש הגנתי וממש התקפתי, נורא קל לשחק איתו, אבל מה החיסרון של הדק זה אם את עושה טעות אחת סיכוי גדול מאוד שתפסיד את המשחק. בינתיים לא נגע מזה לזה לבניינים, חוץ הוא דווקא נגע לי בבניין די הרבה הייתי אומר, נעשה לו פה well played, שם פרינס, שם זאפ, כל זה, ארקרי, אורייט, סדר, כן, הנה הגענו לנו בבניין, מצוין. שים בתפקד את הנארמי, עוד פעם אינטרנט מחורבן, בסדר, בסדר, שים את הארצ'רז, זאת, שים את הבייב דרגן, אין בעיה, בסדר, שיט, ולקרי מהר, אם הוא הוריד לי את הבניין, כנראה שעשיתי איזושהי טעות עם הדק הזה. כן, אין הרבה דקים שיכולים לשחק נגד הדק הזה. כנראה שלא הוא אחד מהם. שיכול לשחק נגד הדק הזה. זה דק ממש קל לשימוש, אבל אפשר לעשות איתו פאסלות. כל אלה, כפי שאתם רואים, עשיתי פה דווקא די פאסלה. יש לו גם גארץ. וזה די לא טוב בשבילנו, כי גארץ זה דבר רע, כאילו קלף טוב, אבל קשה לשחק נגדו, הייתי אומר, וזהו, הוא ניצח את המשחק. אין לנו יותר מדי מה לעשות, זה שלו היה ממש טוב, well played, good game, אבל הוא שיחק ממש טוב. נעשה עוד קרב אחד ונגמור את הסרטון חברים. אז כן, תרום פה ונעשה פה עוד קרב אחד. אנחנו נגד ראומס מק MC מהקלן לוס גראוס, בסדר איך שלא אומרים את זה, ארצ'רז, נגליך פה את זה ככה, בסדר, שים לו, יש לו פרינסס פה, לו זה ולקרי, בסדר, גמור, נשים פה זאפ, וויזרד, אוקיי, למה את חייבת לקבל בסרטון שלי? למה את חייבת לעשות לי פדיחות? למה? אני נותן לך לצלם איתי סרטון ואת חייבת. יש לו גם מיינר וגם גובלין בארל. זה רע מאוד בשבילנו. רע מאוד מאוד. זה ממש לא טוב. אוקיי, הרגלים את הוולקרי, בסדר, הוא שם את הוויזרד, המוסקטיר ננעלה על הבניין שזה גם טוב, אבל אם היא הייתה ננעלת על הוויזרד אני די חושב שהייתה הורגת אותו. וואי, הוא עשה לנו פה המון דמג', בכללי הוא עשה לנו פה המון דמג', לא טוב. בסדר, הארצ'ר זה עשו לו פה טיפה דמג' ווואו, אני כבר קולט שאנחנו בהובלה עליו. חשבתי שהוא איזה שהוריד לנו המון דמג'. שים את זה ואת זה ככה, ויש לנו פה התקפה נחמדה. נחמדה, אבל לא מספיק טובה. כן, הוולקרי ננעלה מגדל. מצוין, זאפ. מהר זאפ. יש לנו פה 2 מגה מיניונים. מסקטיר.
בסדר גמור. בסדר, הוריד לנו פה את הבניין, לא טוב, לא טוב. בסדר, נשים את זה ככה. ננסה להוריד לו את הבניין הזה פה. מהר, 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 מהר. ניצח, לא? זהו. well played, good game, אבל הוא ניצח את זה. well played, good game. אבל המשחק הזה שלו. טוב, זה היה הסרטון שלנו להיום. אל תשכחו, תנו סאב, תנו לייק. יאללה ביי. רגע.